תגידו, המחשבות שלכם, הן באמת שלכם? יש לכם איזושהי שליטה עליהן? איך הן מתנהגות? הן מתנהגות כמו כיתה ממושמעת? או אולי כמו להקת תרנגולות רעבות? יהודה פוליקר קרא לזה מכונת המחשבות שלא הצלחתי לכבות. אבל לבודה היה מילה הרבה יותר מצחיקה. הבודה קרא לזה פפנצ'ה. מה זה פפנצ'ה? פפנצ'ה זה מושג שאולי אפילו יותר חשוב מקרמה, אבל כמעט אף אחד לא שמע עליו. אז היום נבין מה זה המושג הזה, ובעיקר, למה המוח שלכם מתעקש לייצר דרמות מכלום, לקרקר לכם כל היום בראש, ומה אפשר לעשות עם זה? אז אני יאיר, ולפני בערך עשור יצאתי למסע של 8 שנים, פרשתי מהמרוץ, ובמהלכם כל מה שעשיתי היה ללמוד. כל מה שניסיתי להבין זה מה לעזאזל קורה פה. ולא ידעתי אז שחלק מהשיעורים הכי מעניינים מגיעים דווקא ממקומות כאלה, של בלגן ונוצות ולכלוך. אז מה שאנחנו נדבר עליו היום הוא מושג שמגיע מהמזרח, שהוא אפילו יותר חשוב מקרמה. כן, מקרמה. כולנו יודעים מה זה קרמה, לכולנו יש איזושהי דעה על מה זה קרמה. טונה אפילו הכניס את זה לשיר שלו. החיים זה פיוז'ן של גורל וקרמה. אבל יש מושג אחר, שהוא פשוט הרבה יותר חשוב לדעתי ביומיום שלנו, שהוא נקרא פפנצ'ה. אז מה זה פפנצ'ה? ההגדרה המילולית היא הגברה של מיינד. הגברה של מיינד. מה זה אומר? זה אומר שהמוח שלנו הוא עובד כמו תרנגולת. נגיד תרנגולת אחת מצאה גרגר. בוא נקרא לרגע למואנה. מואנה? בואי. שמספיק שתרנגולת אחת מצאה איזה תולעת שמנה, איזה משהו מעניין, היא מתחילה לעשות רעש. ושאר התרנגולות ישר באות ומצטרפות, ונהיה רעש וקרקורים ובלגן. ככה המחשבות שלנו במוח עובדות. תחשבו על זה ככה. אתם הולכים לכם ברחוב, הכל בסדר, הכל נעים, פתאום נזכרתם שיש לכם מחר שימוע בעבודה. ישר, כשאר התרנגולות באות, ומתחיל בלגן. מתחיל הפפנצ'ה מתחילה. בואו נחזור רגע ליהודה פוליקר. כשהוא כתב את השורה הגאונית שלו, זאת מכונת המחשבות שלא הצלחתי לכבות. הוא תיאר את הפפנצ'ה בצורה כל כך מדויקת. אני אוהב לתאר את זה כמשחק אסוציאציות. אנחנו בעצם חיים עם משחק אסוציאציות שלא פוסק בתוך הראש שלנו. יש לנו מחשבה, ואיזשהו הקשר גורר אותה למחשבה אחרת, שגורמת למחשבה אחרת, שגורמת למחשבה אחרת. נגיד כלב שהשכנים שלכם נבח. ואז זה הזכיר לכם את הריב שהיה לכם עם השכן הזה. ואז זה הזכיר לכם שגם לא שילמתם את החשבון של הוועד. ואז זה הזכיר לכם שיש לכם מינוס, לכן לא שילמתם את החשבון של הוועד. זה מחשבה שגוררת מחשבה שגוררת מחשבה. אפשר לתאר גם את המחשבות האלה כדומינו. שאבן אחת של דומינו מפילה אבן אחרת, שמפילה עוד אבן, שמפילה עוד אבן. עכשיו, מה שחשוב להבין, שהאבנים האלה של הדומינו, שהמחשבות שלנו, שהתרנגולות האלה, הם לא אויב שלנו. זה שהמיינד שלנו, זה הצורה שהוא עובד, זה לא אומר שאנחנו צריכים לסמן את המחשבות שלנו כאויב. כי המחשבות שלנו הם לא האויב. הם פשוט הילדים של המיינד שלנו. הם פשוט הלהקת תרנגולות. וכן, לפעמים מתנהגות בצורה פראית. אז מה כן אפשר לעשות אם אנחנו לא רוצים להילחם במחשבות? מה שאנחנו יכולים לעשות, אם נחזור לדימוי של הדומינו, זה לרווח בין האבנים. זאת אומרת, למצוא מרווח בין המחשבות. יש לנו מחשבה והיא גוררת למחשבה אחרת, שגוררת למחשבה אחרת, אבל אם בין מחשבה למחשבה יש יותר זמן, יש יותר חמצן, יש יותר אוויר, אז פתאום אבן נפלה והיא לא הפילה את המחשבה הבאה. זה לא אומר שאנחנו נפסיק לחשוב, אבל זה אומר שהכל יהיה מרווח יותר ושיהיה פחות אסוציאציות, שיהיה פחות מחשבות. הכלי הבא שאנחנו נדבר עליו זה צלילות. חברים, צלילות היא המפתח לכאן. יש סרטון שעשיתי על צלילות בהרחבה בקורס שחרור מסיוטים. אתם יכולים ללכת לסרטון הזה, יש שם הרבה כלים שקשורים לצלילות, אבל בהקשר של פפנצ'ה נגיד דבר כזה.
ברגע שאנחנו מזהים, שאנחנו מתחילים להישאב לאחת התרנגולות, לאחת המחשבות, יש לנו את האופציה כבר לא לעשות את זה. פתאום ניתנת לנו זכות הבחירה, לא להיות עבדים לפפנצ'ה הזאת. אז בפעם הבאה שאתם מתחילים להישאב לאיזושהי מחשבה, תראו אם אתם מצליחים לעצור רגע, ולהגיד, כן, אני שוב חושב על הבוס שלי, זה מה שקורה עכשיו, אולי אני לא חייב לעשות את זה? וגם אם לא הצלחתם לא לחשוב, עצם זה שהיה לכם יותר צלילות ובהירות לגבי מה קורה לכם במוח, כבר מתחיל תהליך ארוך טווח, שישנה לכם את כל המערכת יחסים בתוך המוח, שיעזור לכם להשתחרר מהתרנגולות האלה שכל היום מקרקרות לכם בראש. מה שחשוב להבין זה שלא מדובר פה באיזה מושג פילוסופי תלוש מהמציאות ורחוק מאיתנו שנחמד לערער בו רק לשם האתגר או לשם איזושהי עוננות אינטלקטואלית. הדבר הזה אנחנו חווים אותו כל יום, כל היום. ואפילו שינוי קטן בפפנצ'ה שישנה לנו את כל החיים. ואני אשתף אתכם מה זה עשה לי. עכשיו אני אהיה אתכם כנה 100%. אני לא אנסה לייצר פה איזה מצג שווא שאני חופשי מפפנצ'ה, שמחשבות לא שואבות אותי, שאין לי ימים שאני נשאב למחשבה אחרי מחשבה ומרגיש מרוקן ומותש מהדבר הזה. אבל יש ימים שאני מצליח לשחרר את הפפנצ'ה. הנה, הלכה הפפנצ'ה. יש ימים שאני מצליח להישאב קצת פחות למחשבות. שהמיינד שלי הוא לא האדון באותו יום. שאני מצליח לרווח בין המחשבות, ושנגיד באה מחשבה שלילית או הרסנית, אני מצליח להסתכל עליה רגע מהצד ולהגיד, רגע, אני מבין מה זה, לא בא לי, אני לא חייב להישאב לזה עכשיו. זה פפנצ'ה, לפעמים אני ממש אומר לעצמי את השם, זה פפנצ'ה. ובימים האלה, מה שאני מרגיש זה יותר שלווה, יותר בהירות. אז מה אתם אומרים? יש מצב שגם את החיים שלכם זה יכול לשנות, אפילו בקצת. בא לכם לנסות ליצור איזה מערכת יחסים שונה עם הפפנצ'ה שלכם? בא לכם לנסות לייצר קצת צלילות, להצליח לא להישאב לכל מחשבה שבאה? אם זה מעניין אתכם, אני מזמין אתכם לנסות. ואם הצלחתם, תרשמו לי בתגובות, זה ממש ירגש אותי, וניפגש בפעם הבאה.